בין. שבוע אחריות חברתית, אצלנו כאן בתוכנית יש כל הזמן אחריות, אנחנו אחראים על להביא לכם ושתשמעו על כל הפרויקטים ואנשים טובים באמצע הדרך ועושים כל מיני דברים למען החברה שלנו. אז שבוע אחריות כלכלי במכללת אקדמית הדסה, יעל עזמי, המשנה לדיקנית, שלום לך. שלום, יעל לזמי. כן. כמובן, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. מה, בואי ספרי לנו ככה בשני משפטים, מה זה אומר? אוקיי, אז אני אתחיל מהמוטו שלנו קודם כל. אנחנו במכללה אקדמית הדסה מאמינים שהתפקיד שלנו כמכללה הוא לאפשר גם בנוסף ללימודים, גם הזדמנות להתנסות וחוויה משמעותית בפן החברתי קהילתי, וכל זאת על מנת שבהמשך הדרך סטודנטים או בעצם הבוגרים ירצו להמשיך להיות חלק מפעילויות נוספות שכאלה. יפה. אוקיי, באמת הסטודנט שלנו במהלך כל השנה חווים באמצעות הפעילות שלנו בקהילה הצלחות, ריגושים, תובנות, נתינה והרבה הרבה סיפוק, ואנחנו החלטנו השנה לעשות קפיצת מדרגה ולתתם הזדמנות למשהו נוסף, לא רק פעילות בקהילה עצמה, אלא באמת להביא אלינו למכללה סיטואציות, אוכלוסיות. מה למשל? בואי תספרי לנו שם. אוקיי, אז בעצם השבוע נחלק לכמה מוקדים. מוקד אחד היה הרצאות שקראנו להם הרצאות מעוררות השראה. אנחנו הבאנו בכל ערב שלושה רבים בשבוע הזה אנשים עם סיפור מאוד מעניין. כן. אחת מהם למשל הייתה בת אל פפורה, שזאת שחקנית נמוכת קומה, ששיתפה את הסטודנטים בדרך שלה להגשים את החלום שלה ולהתגבר על כל הקשיים שבעצם התחנתה הם לא קשיים, אבל החברה חפתה את זה קשיים, והיא בעצם באה והוכיחה לכולם שהכל אפשרי. זה באמת הייתה הרצאה מאלפת, והיא ככה עוררה הרבה תובנות, גרמה להרבה תובנות בקרב הסטודנטים, כמו כל זאת מצא את עצמו בכל מיני דברים שהיא סיפרה לנו, מצא את עצמו שם בכל מיני מצבים, וזה גרם להם להרבה חוזקות ולהרבה עוצמות. אז בעצם את אומרת שמגיעים אליכם כל מיני אנשים מעוררי השראה, שהתגברו על איזשהו מכשול שהחברה נניח יצרה, ונותנים השראה לסטודנטים. לגמרי. הרצאה נוספת הייתה למשל נדב בן יהודה, שבטח כולם שמעו עליו, מטפס הרים, שרגע לפני כיבוש האברסט ראה מטפס טורקי חסר הכרה והציע אותו במקום לכבוש את הפסגה. זה באמת סיפור מרגש ומעורר התפעלות על אומץ לב, על רגעי משבר, על התמודדות עם קשיים, על עבודת צוות ובעיקר על נתינה. ופשוט הסטודנטים יצאו מאולפים ממנו. אז מישהו התנצל? מישהו נתן משהו מאז? סליחה? מישהו ככה הרים את הכפפה ואמר, אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות ולעזור למישהו אחר? תראי, קודם כל, סטודנטים שיש סטודנטים שבמהלך כל שנה עוזרים, אבל זה נתן להם המון המון תובנות. כאילו, הם באמת עוזרים, הסטודנטים שלכם באמת. כן, אנחנו פעילים ב-40 מקומות בירושלים, במזרח ירושלים, במהלך כל השנה. נכון. באמת אנחנו מרגישים... זאת אומרת, אתם מחזקים את זה, זה לא משהו שבא מובן מאליו. כן, אנחנו כל הזמן עושים את זה, אנחנו עושים את זה שנים רבות. ואצלנו כל הסטודנטים, יש לנו הרבה הרבה מלגות שאנחנו עושים לסטודנטים, ואין אצלנו מלגה שלנו תורמי בחזרה לקהילה. ואנחנו יוצרים הרבה זמן לסטודנטים לעשות את זה עם כל שגרת החיים העמוסה והמטורפת והלימודים התובניים. אנחנו יוצרים להם חלוץ הזדמנויות שהם יכולים בכל יום, בכל שעה, בכל מיני סוגי אוכלוסיות, מה שהם בוחרים, מה שנוח להם, מה שמתאים להם, להשתלב, וזה פשוט הולך נהדר עם הלימודים. מקסים. ואנחנו רואים שגם אחרי שהם יוצאים את הלימודים הם ממשיכים לעשות את זה. נכון, כי אתם מנחילים בהם את העשייה הזאת, אפילו בזמן הלחץ הזה של הבחינות. לגמרי. נכון. יעל לזמי, המשנה לדיקנית מכללת אקדמית הדסה, תודה רבה לך ושבת שלום. בשמחה רבה, שבת שלום, להתראות.